נמצא איתנו על הקו עורך דין ציון אמיר. אג על הקו. אג על ראש שמחתנו, עורך דין אמיר. אג על הקו, כן. שלום, ערב טוב לשכם. מה זה על הקו, אתה שם? לא. הוא באמסטרדם, הוא באמסטרדם. אג על הקו, שכחתי את זה, אג על הקו. תגיד, אתה כמוני לא כל כך נכנסת לקלחת התשבחות של ה... התלהבות המטורפת של מה שקרה כאן בסוף השבוע, כאילו מי יודע מה, ואני חשבתי לעצמי חבורת עלובי נפש של הדרום אפריקאים, 3,000 רציחות, מדינה בקריסה, פרוקסי של הפלסטינאים, ואצלנו כאן עשו מזה כאילו מי יודע מה. לא, אתה לא מתכוון לומר שמישהו... אצלנו שיבח את ההופעה של הדרום האפריקאים, לא לזה אתה מתכוון. דווקא כן, דווקא כן, ראיתי כמה פרשנים שאמרו שהם עבדו היא, מסודר האמת... ופרשנים. לא, אבל יותר שיבחו את מערכת המשפט של כך... השופטים שלנו. כן, זה, אז, את הנציגים שלנו. האמת כן. הסתרם לי, אז אני נתקלתי באמת, נתקלתי, אני חושב שזה... היה נדב אייל, בדיוק, נכון, ראיתי זה, והאמת אני חייב להגיד שזה צרם לי. לא התעכבתי על זה כל כך, כי הוא אחרי זה מיד עבר לשבח את הצוות הישראלי, אבל זה צרם לי, כי אני לא מקשיב לאנשים האלה, מה הוא אמר? הוא אמר שהם בנו מבנה תלוי על תפריפיות וזה. הוא כתב כאילו מדובר היה בטיעון סדור, ובאו עם סוג של ראיות, נדמה לי, אני חושב שבעיקר הוא כיוון לציטוטים אולי, שוב, לא גרתי את הכל, אבל דעתי, לציטוטים שהדרום אפריקאי... עזוב, הוא לא מעניין, בוא תיקח אותנו, לאיך אתה מסכם את האירוע עד עכשיו. עזוב, נדב אייל באמת הוא... של להראות איזה עבודה גדולה עשו אחרי זה. כן, אחרי זה, זה בדיוק, זה כמו אלה שעושים את הסקרים כדי לייצר לנו. איך אתה מתרשם, עורך דין אמיר, מהתוצאה שעד עכשיו? כאילו, הצלחנו לבקוע את החומות של האומות שם? תראה, האמת היא, אם להיות גלוי לב, למרות העובדה שמדובר בבית דין מוטה ורקוב מן היסוד, פוליטי ומושחת, יש פוליטי הגון, זה גם פוליטי וגם לא הגון, ומושחת, ואני לא אתפלא אם תעשה חקירה רצינית על השופטים האלה ואיך הם מקבלים החלטות, אם לא נגיע לאיזה שהם ממצאים איומים ונוראים. יש לנו סיכוי שם בכלל? יש לנו סיכוי שם בכלל? תכף, לורון, תכף נגיד על זה מילה אחת. אוקיי. אבל אני רוצה להגיד לגעת בשאלה שיעקב הציג. אז האמת היא שהמלאכה של ישראל בהיבט הענייני, המשפטי והעובדתי, קלה לאין ארוך. נכון שהם עשו עבודה טובה. הם דיברו לעניין. גם הבריטי המהוגן וה... מהודק מלקולם שואו, וגם בקר והגברת גלית רג'ואן, דוקטור רג'ואן, שעשה, נתנה נאום מאוד מרשים, גם בתוכן וגם בצורה. אז נכון שהם עשו עבודה טובה מצד אחד, אבל העבודה היא קלה, באיזה מובן? אם דרום אפריקה בלבלת המוח בטיעונים פוליטיים שלא ממין העניין, בא הצוות הישראלי ודיבר עובדות. הוא אמר להם, בוא אני אלמד אתכם מה זה רצח עם. רצח עם זה להרוג ילד. רצח עם זה לאנוס ילדה. רצח עם זה להרוג זקן וקשיש. רצח עם זה לפלוש לאנשים חפים מפשע ולוותר גופות. זה רצח עם, ואתם לא מדברים על זה. הם באו במלחמת עובדות מול מלחמת קלישאות, סיסמאות וכזבים ושקרים, ובמובן הזה העבודה גם קלה ומי שעיניו בראשו. והעולם רואה את הדברים האלה, גם מי שנגדך יודע את האמת, או לפחות רובם יודעים את האמת. לכן המלחמה היא מלחמה טובה ונכונה שהתנהלה שם, או מאבק או טיעון של הצוות הישראלי, אבל זה לא מספיק, זה מעביר אותי לשאלה של דורון, זה לא מספיק, כי כדי לנצח תהליך הזה אתה צריך בסוף אצבעות. ואנחנו יודעים מה קורה כשיש 8-7, אז זה לא מספיק שאתה מעורר ספקות כאלה. די בכך שיש רוב שמוביל להחלטה מסוימת. יש לי הרגשה שהם ילכו על האמצע, כי גם הם מבינים
גם הנציג הסומלי ונציג ה... מה זה ילכו על האמצע? לא יתנו צו מניעה? אני לא יודע אם יגידו איזה, יגידו כמה מילים על על הטבח ועל האלימות הקשה שחמאס הפגין, יגידו מצד שני ישראל פוגעת... מי? הנציג הרוסי? מי יגיד את זה? הנציג המרוקאי? הסומלי? מי יגיד את זה? הסומלי והלבנוני, והקיעו לשם איזה דיל שם, כי הם מבינים שזה לא יכול ללכת, אבל... למה הם מבינים? אם לא... אז אני אומר לך, יכול להיות שהלכו לאיזושהי החלטת... כן, אבל אין להם שום סמכות. נגיד שהם מחליטים שישראל צריכה להניח את העת, כאילו, להפסיק את המלחמה. איזה סמכות יש? עצרת הכללית של האום יכולה לאמץ את הממצאים של פסק הדין ולהעביר החלטה נגד ישראל, אם לא תהיה, אם לא יהיה וטו אמריקאי. ואם לא, רגע, ואם לא יהיה וטו אמריקאי, מה קורה? אם מועצת הביטחון מחליטה נגדך, אנחנו באירוע אחר לגמרי. מה קורה? לא, באמת, מה קורה? יכולים סנקציות, יכולים אפילו עד כדי לשלוח כוחות צבא. אז מועצת הביטחון יש לה סמכות אפילו לפעול באלימות. זאת אומרת שללא וטו אמריקאי, אנחנו יכולים לקבל הוראה להפסיק את המלחמה. למה רק שם? בכל מקום ללא וטו אמריקאי. ברור. זה נזק מדיני ונזק גם קונקרטי. יהיה קשה מאוד. אם ארצות הברית לא תיתן, לא תטיל וטו, אז למה שיצפק לך נשק ביום של מחורת? להמשיך את הלחימה. בוא נזכיר לכם, אתם זוכרים שאובמה, רגע אחד לפני שהוא נטש את וטו, כן, זוכרים את זה טוב מאוד. לא הטיל וטו על החלטה אנטי-ישראלית. מי שכן הטיל את הווטו זה פוטין לדעתי בסוף. כן. נכון? הרוסי. כן. אז האמריקאים יודעים לעשות את זה כשזה משרת את זה, אבל... לא, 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 לא. האמריקאים לא מסוגלים לעשות את זה בשום צורה. אובמה עשה את זה אחרי שכבר טראמפ נבחר, ולפני שהוא עזב. בוא נגיד אם ביידן מעז לעשות את זה, הצפון קוריאנים, הדרום קוריאנים רואים מה קורה, הטיוואנים, הסעודים, וגם המצביעים באמריקה, בוא נגיד, זה משחק אחר, משחק של איומים, שאיך אומרים, ברק רביד ונדב ואייל יכולים לאיים, ואנחנו ברנע יכולים לאיים עלינו בארץ. אמריקה קצת סיכוי. יותר חכמה מהשלושה האלה והאחרים שלהם. אני מסכים איתך שאין סיכוי שביידן... לא ביידן, ממשל אמריקאי שצריך עושה דבר כזה, ממשל אמריקאי שעושה דבר כזה, עושה כמעט נסיגה מאפגניסטן, וישראל זה עדיין לא אפגניסטן, ובעזרת השם, השבעה באוקטובר לימדו אותנו, שאנחנו בניגוד למה שחושבים, לא נסתמך יותר על אמריקה. נניח שהכל ילך לרעת ישראל ותהיה פסק דין או החלטה על הפסקת הלחימה, ישראל צריכה, איך להגיד בלשון עממית, לשים פס על החלטה כזאת ולהמשיך להיאבק על קיומה של המדינה ועד למיטוטו של החמאס. מה שאמר אתמול נתניהו, מה זה אכפת לי מה התכלית? אמר את זה מפורשות. ואז אני רואה את בן דרור ימיני עכשיו קופץ מיד מצייץ בטוויטר, למה נתניהו? למה אמרת את זה? למה אמרת את זה? כן, אנחנו נגיד, אנחנו שמים פס על הג. ציון אמיר, עורך דין ציון אמיר, המון תודה שאתה איתנו ותמשיך לעקוב איתנו על הדברים. תודה רבה.